שינויים עשויים להיות מאתגרים, אבל כשזה נוגע לשגרת הטיפוח והאיפור שלנו, אולי זה דווקא בדיוק מה שצריך. בעיקר כשמדובר במוצרים שאנחנו פוגשות מדי יום, כמו המייקאפ שלנו. זה הזמן להכיר את המוצרים החדשניים ביותר שיש לתחום להציע לנו. איתנו באולפן מנהיגת הביוטי האולטימטיבית, ורדה שחף, מדריכה ראשית בחברת הקוסמטיקה ג'ייד, שמביאה לנו בשורות נהדרות שעוד לא שמעתם בקטגוריית המייקאפ העמיד. ורדוש, מה יהיה איתך? מה? האהובות שלי, לא סתם בשורות חדשות, אלא מוצר שאין כמותו. משנה חיים. יו, אני כבר מתרגשת. מייקאפ מים. נכון. מייקאפ מים? שימו לב, יש מייקאפ על בסיס מים, אני יודעת. אבל זה מייקאפ מים. וואו. אוקיי? תסבירי. עכשיו, כמה וכמה סיבות, אני מיד אראה לכם, הוא נוזלי כמו מים. אתם תראו, הוא נשפח כמו מים, אני מיד אראה. שנית, התחושה שיש על פני האור, וזה הדבר החשוב, היא מרעננת כל היום, 24 שעות, כאילו רחצת פנים. וואו. זה פשוט כיף, לא רגיל, אולטרמט. זה השם של המייקאפ הזה. אני שומעת את הגלגלים במוח כן, של הדר פועלים. זהו, אולטרמט, זה בעצם הגימור הכי שכיח והכי מבוקש. נכון. לא למה בעצם. במרקע מאוד מאוד דק, הוא מתמזג עם האור כמו אור שני, הוא ממש דק מאוד. חשוב לי להגיד כמה דברים. אחד, יש לו עמידות יוצאת דופן. בדרך כלל, מייקאפים שהם טבעיים, שהם דקים, שמתמזגים, אז הם גם נעלמים לנו. נכון. ופה האולטרמט נשאר מספר שעות, לפחות 12, אבל אני לא רוצה לנקוב במספר, אבל כל היום הוא מלווה אותך. טוב, עשית לי משחק מקדים לרוב. רגע, לא. אני לא רוצה לתת לי. אני לא נותנת, אני מחזיקה אותו בכוונה. לפני השימוש, בגלל שיש בו שני סוגי פיגמנטים, סוג אחד ששומר אותו לעמיד במיוחד, אני חייבת לשקשק. ויש שקשקה בפנים. בדיוק. יש כדוריות. בדיוק. לשקשק כמו קוקטייל, בול. שקשקים. תכף שותה לך את המייקאפ, תביא לך. תכף תראי שהוא גם נשפח כמו מים. תסתכלו. תראו איזה יופי. קחו קצת, קחו קצת, תרגישו. וואו, גם כבד, אה? דק, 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 דק. גימור מת, כמובן גם הוא נבנה. זאת אומרת, אני יכולה לתת מראה טבעי לגמרי, או אני אתן לו רגע להתייבש, אעלה בעוד שכבה, ואז הוא ייתן לי כיסוי מושלם. תקשיבי, מלכתי, התעלית על עצמך בגימור, בטקסטורה, היא מלא. תשמעו, אני לא סתם אמרתי לכם, זה משהו חדש, זה מייקאפ מים. עכשיו, עוד רגע אתם גם תרגישו איזה קרירות מרעננת יש בו, בנוסף לשני סוגי הפיגמנטים, גם תמציות של ורדים לבנים. הם נותנים לי שני יתרונות חשובים, שלושה. אז גם הניחוח בוודאי, אבל קודם כל, זה רכיב אנטי-אוקסידנטי מאוד מאוד יעיל, אז זה משמר לי את ההגנה למשך היום. כן. ושנית, זה רכיב ששומר על הלחויות. אז האור לא מתייבש, למרות שזה מייקאפ מט, נטול שומן. זה מושלם לאדר. זה גם לכל היום ילווה אותך. אני חייבת משהו לכל היום. מהבוקר ועד הלילה, זה יכול להיות מושלם. זה בדיוק העניין. אז גם כשאת שמה מסכה, יקירה שלי, הוא לא יורד. מצאנו לך מייקאפ. זה נון-טרנספר, תסתכלי. זה משנה את החיים. אני אעשה על הבגד, שזה סמלה חדשה. באמת משנה חיים. והוא לא יורד. וזה היופי. וכל הפרצוף שלי גם היה מרוח גם במייקאפ, גם באודם. אז אם אני מסכמת את זה, מייקאפ אולטרמט, שהוא אמנם נטול שומן, אבל כל אור יכול ליהנות ממנו. ברגע שיש לך טיפונת נקבוביות, את טיפה נוטה להזיע, את יכולה לחגוג עם המייקאפ הזה, מראה טבעי לגמרי, נבנה, ונותן הגנה אנטי-אוקסידנטית. מה זה קנינו בהמוננו? לגמרי. שחף. אתן מרגישות עכשיו את המייקאפ מים? נכון. כן. מה זה מרגישות? אני מתענגת כאן. אין לי מה לומר, חוץ ממלכתי, תודה רבה לך. תודה. והתעלית על עצמך. לכן, ותיהנו מהם. וואו, אנחנו בהחלט נהנות. הולכות ליהנות.